מה יש פה בקופסה? בובות, מלכה קטנה. כשאימא הייתה קטנה, יש פה בובות מעל. יאללה, בוא נפתח קופסה. כן. אהלן, בוקר טוב. מה זה עובד? יום שלישי היום, רביעי היום, חמישי, לא זוכר כבר, לא משנה. אני התעוררתי, עכשיו אנחנו פותחים את הקופסה, שבתוך הקופסה יש צעצועים של דול, מאז שהייתה ילדה קטנה, ועכשיו מיה תשחק איתם. נכון מיה? אנחנו נפתח קופסה, אז יאללה, תזוזי. טוב, מקווה שנהניתם מהקטע הקצר הזה שעשיתי. ניסיתי פה כמה שוטים שרציתי לעשות מזמן, כמו להפיל את הגופרו ולצלם בתוך ידי נפילה, לצלם על גרין סקרין ולראות איך זה משתלב ב-360. עוד יום אחד לבידוד. אני מרגיש כאילו אני בכלא, כאילו המדינה באמת שמה אותי בלי סיבה בבידוד. כי הייתי באוטו ועיררתי והתקשרתי לשם 3 פעמים, כל פעם זה לקח איזה שעה רק לחכות בתור, ולפני זה אפשר אפילו היה להיכנס בתור, בטלפון. ולא יודע, אני מרגיש כאילו אני בכלא, לא לבשתי מסכה שבועיים, שזה היתרון לפחות. כמעט שבועיים, 10 ימים. יאללה. מחר יום חדש, היום התחלתי לערוך את קריית אונו, הפרויקט הגדול של ההריסות. ממש מתרגש מהפרויקט, הולך להיות אש. אז יאללה, נתראה מחר. ביי.